זאת הפינה של אולטרה HD של LG. אפשר לראות שהם מראים סרטים כאן, מראים שידורי טלוויזיה, הם מראים משחקים. יש כאן הרבה מאוד מסכי 4K, הרבה מאוד מסכי אולטרה HD. מה שהם מראים את זה גם בתלת ממד, פשוט פינה, אזור מלא של אולטרה HD, משקיעים בזה הרבה מאוד בהשקעה וכסף. אנחנו רואים את המסך אולטרה HD 84 אינץ', 65 אינץ', והם יורדים עד ל-55 אינץ'. זה מסך שנקרא אולטרה D, זו בעצם טכנולוגיה להמרה מדו-ממד לתת-ממד, ללא משקפיים. היא פחות טובה מהדגמה שאני ראיתי של אותה טכנולוגיה בדיוק בפרס קונפרנס שלהם. כנראה זה עניין של התוכן, כאן אני ממש רואה את הנקודות, וזה אכן תלת ממד לא משקפיים, אבל פשוט פחות חד, פחות טוב ממה שחשבתי או מה שראיתי בעבר. זה לא משמעותית יותר טוב למשל מה-ZL2 של תושיבה, בעוד שבהדגמה האחרונה שראיתי זה דווקא נראה קצת יותר טוב. תושיבה בעצם הייתה ראשונה שהציגה מסך 4K, וזה מסך עם עיבוד תמונה שהמקור שלו הוא Full HD, ומראים כאן את היכולות של המעבד שלהם שנקרא סרבו 4K אנג'ן, ומשווים אותו לטלוויזיה שהיא 4K, אבל היא מציגה תוכן Full HD בלי המעבד הזה. אנחנו כאן בדוכן של פנסוניק, ואנחנו מסתכלים על מסך OLED הגדול ביותר בעולם ב-4K, 56 אינץ', הוא דקיק, הוא נראה מדהים, והוא מודפס, הוא לא מיוצר, הוא מודפס. כתוב created by printing technology. אלו, אספרה מהקאוסר אודית, תראה. זה הממשק החדש של הסמארט של סמסונג. כאן אנחנו רואים את ההמלצות. Could you show us panels? No, go ahead. זה הסושיאל. כאן כל האפליקציות. זה הטלוויזיה שיש כרגע על המסך. שוב ההמלצות. אפשר ממש להזמין כאן את ה-VOD. לשחק את האפליקציות, שקפה, נקי. סמסונג מציגה כאן מסך OLED, אבל עם טוויסט קטן. זה המסך המקופף הראשון מסוג OLED. יש לו זווית כיפוף קלה, הוא קצת הגלגל, אבל עדיין עובד ב-100%. זה כמובן ברזולוציית Full HD. כאן ניתן לראות שתי תמונות, בעצם על אותו מסך. זה על ידי סוג משקפיים מיוחדים, כל אדם רואה וגם שומע, תמונה שונה לגמרי על המסך. זה המסך אולטרה HD של סמסונג, עם עיצוב מאוד ייחודי. זה טכנולוגיית LCD רגילה, OLED בעצם, ועם מעמד מעוצב, 84 אינץ', מסך מאוד מאוד יפה. העיצוב של המעמד מאוד מוזר בעיניי, אבל בהחלט תופס טיים. מסכי ה-OLED של LG הם ברזולוציה Full HD, המחיר יהיה $12,000, הם יהיו זמינים במרץ, וזה תלת מימד פסיבי. סוני מציגים מסך עם רמקולים 5.1 מבנים, מאוד מאוד יפה, תסתכלו את העיצוב של הרמקולים, מקווה שיצליח לראות. מסך אולטרה HD של סוני, גודל 65 אינץ', רמקולים מובנים, לא מאוד יפה. את הסרט הזה אנחנו רואים מנגן 4K נייטיב, זה הנגן, נגן של סוני. בעצם זה נגן מדיה, כמו שאנחנו רואים, סוג של סטרימר שיש לו סטורג' מקומי, הוא מוריד מהאינטרנט את התכנים, כמובן בעבור מחיר. גם סוני מציגה מסך OLED 56 אינץ', 4K,
זה בעצם אותו פאנל של פנסוניק, ככל הנראה מייצרות את זה ביחד במפעל משותף.